היי כולם, אני דובי, ובסרטון הזה אני אדריך אתכם כיצד לחבר חייגן שמתחבר לספקיות האינטרנט השונות. המדריך הזה נוגע לבעלי מודם רגיל בלבד עם תשתית של הוט, או לבעלי חיבור פעיל לאינטרנט שרוצים להתחבר באופן זמני דרך ספקית אחרת. כמובן שהמדריך הזה נוגע לבעלי מערכת הפעלה Mac, מקינטוש. שימו לב שהמדריך הזה נוגע לבעלי גרסה 10.6.3, אבל זה עובד גם בחלק מהגרסאות הישנות יותר. אני אישית כרגע מחובר דרך 012 קווי זהב, ובסוף המדריך הזה אני אתחבר דרך אינטרנט רימון, ואני גם אראה לכם שזה עובד. אינטרנט רימון, למי שלא מכיר, זהו אינטרנט עם סינון. אוקיי? כרגע אתם רואים את וואלה באופן מלא, כל ישראלי ממוצע מכיר אותו. יש פה חדשות, ספורט, עסקים וכו', ועוד מלא תוכן נחמד, אבל יש גם מנגד תוכן שהוא קצת פחות נעים לעיניים, בין אם זה דתיים ובין אם זה להורים שיש להם ילדים. בסוף המדריך הזה, כמו שאמרתי, אני אתחבר לאינטרנט רימון, ופשוט תראו פה קצת יותר משבצות ריקות. חוץ מזה עוד סימן הוכחה. אתם רואים כרגע שכתובת ה-IP שקיבלתי הוא כתובת ה-IP שמקבלים מקווי זהב. בסוף המדריך הזה כתובת ה-IP שלי תשתנה. אז נתחיל. ההוראות הן מאוד פשוטות. צריך ללחוץ על כפתור התפוח משמאל למעלה, זה כמו כפתור ההתחל בווינדוס. System Preferences, הגדרות מערכת. תחת קטגוריית Internet and Wireless ללחוץ על Network. בטור שמאל רואים את כל החיבורים הקיימים במחשב. תתעלמו מ-Airport, זה בסך הכל חיבור אלחוטי לראוטר. לי אישית יש ראוטר בבית שהוא כרגע מחובר אליו. כל מה שצריך הוא ללחוץ על פלוס כדי ליצור את החייגן החדש. באינטרפייס לבחור VPN. ב-VPN טייפ לבחור PPTP. זה עובד ב-99.9% מהמקרים, אבל גם L2TP עובד בסך הכל. השיט אני מעדיף את PPTP, זה חיבור יותר יציב, כך לפחות אני מוצא. בסרוויס ניים אתם צריכים פשוט לתת כינוי לחייגן שלכם. אתם יכולים לקרוא לו איך שאתם רוצים, מצידי תקראו לו גם במבה אדומה. וללחוץ על Create, ליצור. שימו לב, כתוב פה Not Configured, עוד לא הוגדר עד הסוף. החייגן לא נוצר עד הסוף. אז נסיים עם יצירת החייגן. ב-Configuration לא לגוע. Service Address, צריך לרשום את כתובת השרת שיש בספקית האינטרנט שלכם. כל ספק יש לו כתובת שרת אחרת. זהו כתובת השרת של אינטרנט רימון. אפשר גם לרשום את כתובת ה-IP הישירה. אני אישית מוצא אותו יותר יציב לרשום את זה ככה. ב-Account Name צריך לרשום את השם המשתמש שקיבלתם מספקית האינטרנט שלכם. ב-Encryption, הצפנה, לבחור בינן, שום דבר, חובה. ואחר כך להיכנס ל-Authentication Settings, הגדרות אימות, לבחור בפסוורד שהוא כבר מסומן גם ככה, ולרשום את הסיסמה שלכם שקיבלתם מספקית האינטרנט שלכם. לסמן ב-V את Show VPN Status in Menu Bar, זהו המניו בר, נעים מאוד, שורת המצב. תראו מה יופיע פה. אוקיי? עוד מעט אני אראה לכם בדיוק מה המלבן הזה עושה. ללחוץ על Apply כדי לשמור את ההגדרות. עכשיו זה ישתנה מ-Not Configured ל-Not Connected. זהו, החייגן נוצר אבל הוא לא מחובר. לפני שנחבר, הגדרה האחרונה, לוחצים על Advanced, מתקדם. שימו לב שצריך לעשות את זה דווקא בסדר הזה. אם הייתם לוחצים על Advanced לפני ה-Apply, לא היה מופיע לכם המסך הזה, אלא מסך אחר. לוודא ששתי הריבועים הראשונים מסומנים ב-V, והכי חשוב, הריבוע השלישי. Send all traffic over VPN connection. נתב את כל המידע דרך תקשורת ה-VPN. אם אני לא מסמן את זה, אז המידע יעבור דרך חיבור ה-012, ואישית לא יהיה לי סינון. עכשיו שסימנתי את זה, זה יעבור דרך חיבור ה-VPN, דרך רימון, וכמובן אני אהנה מהסינון. ללחוץ על OK. דרך אגב, הסעיף השלישי, לסמן אותו גם אם יש לכם תשתית של הוט ואתם לא מחברים לשום ספק אחר. ללחוץ על OK. ללחוץ על Apply פעם נוספת כדי לשמור את ההגדרות.
וזהו, החייגן נוצר. איפה זה נמצא? במלבן. כל מה שצריך לעשות כדי להתחבר הוא ללחוץ על המלבן ו-connect. שימו לב, החייגן חובר, ועכשיו אני אראה לכם גם. דבר ראשון זוכרים את כתובת ה-IP הזה מקווי זהב. שימו לב, רענון. הופה, רואים? זהו כתובת IP שמקבלים מאינטרנט רימון. זוכרים את אתר וואלה? תעיפו עוד מבט אחד, תהנו מהתמונות, מי יותר מי פחות. רענון. עדיין רואים את כל וואלה, בדיוק כמו שאני רוצה, רק פחות תמונות גסות, בדיוק כמו איך שאני רוצה. יפה, זהו בעיקרון כמו שהראיתי לכם, אני מחובר דרך אינטרנט רימון. אם כבר נדגים עוד איזה כמה דברים. אישית זה נחשב לרמת סינון נמוכה, יחסית. אז לרגע אחד אני אחליף לרמת סינון יותר גבוהה. אוקיי, מוגן פלוס, לא, קודם אני ארד רמת סינון אחת. אוקיי? מעולה. ברמת הסינון הכי נמוכה באינטרנט רימון, יש גישה להכל, הכל, חוץ מעירום מלא, פורנוגרפיה ואלימות קשה, שזה רמת הסינון הכי נמוכה באינטרנט רימון, אין יותר פתוח מזה. אין יותר פתוח מזה. מנגד, אם אני אעבור להרמטי, שזה רמת הסינון הכי גבוהה, אני לא מחשיב את מייל בלבד. תראו את וואלה. נחסמתי. אני נרד רמה אחת מתחת. זה כן ייתן לי את וואלה, אבל עם לא מעט הגבלות. רואים? קצת יותר חסימות. קצת הרבה יותר חסימות אולי אפילו אפשר להגיד. גם חלק מהקטגוריות פה ירדו, חלק לא קטן. אני אישית אחזור לרמת הסינון המועדפת עליי. יש לא מעט פרסומות שדי רומזים למיניות, שלא הכי נעים לעיניים. ככה אני אוהב לראות את כל וואלה, אני אוהב את התכנים בסך הכל. אולי חלק מהפרסומות לא הכי נעים לעיניים. וזהו, זה הכל. שימו לב, דבר אחד עם חייגנים. אם אתם מתחילים את המק מההתחלה, אז החייגן אוטומטית יהיה מנותק. אז לפני שנכנסים לספארי, לאינטרנט, תלחצו על המלבן, תלחצו על קונקט, ותמשיכו לגלוש. וזה הכל. כל טוב, ובהצלחה.